אם יש מנה אחת שהכי מזוהה איתי, זה הסלט הזה. יש בו קינוע, ירקות צבעוניים, מלא בריאות, והוא הכי משמח בעולם, אז בואו תלמדו איך מכינים אותו. אני מתחילה עם קינוע, הפעם בחרתי קינוע צבעונית, כי זה גם יותר יפה וגם יותר טעים. ואני מדליקה את הקיריים על מספר 3, שזה עוצמה חלשה יחסית. ועכשיו איך בכלל מכינים קינוע? אז אני מתחילה בכף של שמן זית עדיף, וכוס של קינוע. לא צריך פה ממש טיגון, אלא רק לצפות את הקינוע קצת בשמן כדי שהיא לא תהיה מושית ותדבק אחת לשנייה. בכלל, קינוע אפשר לגוון איתה בהרבה מאוד מאכלים. אפשר להגיש אותה ממש כמו אורז לבן. אני שמה כוס וחצי מים, קצת מלח בשביל הטעם, קצת פלפל שחור. והסוד הגדול כדי שהיא תצא רכה ואחת-אחת, זה פשוט לסגור את המכסה שאותם את הסיר לגמרי, כדי שהיא תתבשל בעיקר מהעדים. ולהוריד את העוצמה להכי נמוכה שיש, אני מורידה את זה לעוצמה מספר 1, ועכשיו פשוט סבלנות. אז אני מתחילה מירקות קשים, הפעם בחרתי גזר, אתם יכולים לשים גם גמבה, ואני חותכת את הירקות ממש ממש דק. הסיבה היא שאני רוצה ביסט שיש בו הכל, גם גזר וגם כרוב וגם כרובית, את כל הירקות ביחד, ולא שיצא לי פתאום ביסט אחד שיש בו רק גזר אחד גדול. ועכשיו אני עוברת לכרוב, הפעם אני משתמשת בכרוב לבן ובכרוב סגול, גם בשביל הצבעוניות וגם כי זה נותן הרבה יותר טעם. אבל גם כאן, תשימו לב שאני חותכת את הכרוב לקוביות קטנות, כשאני מתארחת אצל חברים או אצל משפחה, זה הסלט הראשון שאני מביאה. ברשת קוראים לו כבר סלט רחלי וגם המשפחה. מאיפה הוא הגיע בכלל? זה כי פשוט לא רציתי לזרוק את הירקות. היו לי מלא מלא ירקות במקרר, ופשוט הרבבתי את הכל ביחד. ויצא סלט מדהים, אחרי שתטעמו אותו, אתם תבינו גם אתם למה הוא כזה מוצלח. יש פה קערות כחולות, אבל אני מעדיפה כרגיל אדום. מעבירה לקערה את הירקות, עדיף לא להפיל חצי בדרך. ואני מיד עוברת להכין כרוביות בתנור. מה עושים בשביל הכרובית? אני חותכת אותה לפרחים קטנים, אפשר עם סכין ואפשר גם עם היד, למרות שבכרובית אני מרשה לכם לעשות אותה קצת יותר גדולה, כי היא סופר כיפית בפה, והיא רכה והיא ממש ממש טעימה. תבנית אפייה. נייר אפייה טבעי שמונע את ההידבקות של הכרובית לתבנית. ועכשיו אני מתיזה קצת תרסיס שמן. לא צריך קצת שכבה גדולה, ממש שכבה דקה, ואני מעבירה את הכרוביות. עוד קצת תרסיס שמן. אני לא מתגן בשמן כדי לחסוך קלוריות, אבל קצת אפקט של טיגון לא יזיק לאף אחד, וכמובן מלח. ועכשיו לתנור, 190 מעלות, זה לוקח בערך רבע שעה, זה בדיוק הזמן עד שהקינוע תהיה מוכנה. הכרוביות יצאו מהתנור, תראו כמה הן יפות ושחומות בזכות התרסיס שמן. גם הקינוע כבר מוכנה, היא התקררה, ועכשיו נשאר להרכיב. אני מוסיפה קינוע כמה שאתם רוצים, בעיקרון אפשר לשים פה את כל הכמות, אפשר לשים פחות, טיפה מערבבת. ועכשיו את התוספות, שזה אפונה עדינה, לא צריך לבשל אפונה עדינה, מספיק להפשיר אותה. אני מעבירה את הכרוביות שיצאו מהתנור ישר לתוך הסלט, ואז גם יש הבדלים של מרקמים ושל טמפרטורות. הכרובית קצת חמה, האפונה בטמפרטורת החדר, הירקות קשים וקרים, זה מדהים. ועכשיו אני עוברת לרוטב, בחרתי קערה עם ציורים של ילדים, ואני מערבבת את הכל ביחד, יש פה מייפל, מיץ לימון, קצת שמן זית, מלח ופלפל שחור, ואת שני המרכיבים שבעיניי הופכים את הרוטב הזה למושלם, שזה שמן סומסום, יש לו טעם אגוזי מדהים, חצי כפית תעשה פה הבדל משמעותי, ורוטב צ'ילי, שהוא מתפקד ממש כמו חימה באוכל, הוא פשוט מאזן את הכל, יש בו גם מתיקות וגם חריפות, והוא בעיקר מסמיך לי את הרוטב, שזה משהו שאני מאוד אוהבת. ועכשיו כדי לתת לרוטב קצת תוקצנות, צ'ילי קטן, כמו עם הירקות, צריך לחתוך את זה קטן קטן. אם יש דבר שיכול להרוס את הסלט זה שיהיה חריף מדי. אני מערבבת את הרוטב ואני עוברת לעשבי טיבול. יש פה כוסברה ויש פה ננה, חצי צרור יפה. לתוספת האחרונה של הסלט אני מוסיפה שקדים כלואים, אתם רוצים פקנים, כל אגוז שאתם אוהבים, מחממת את המחבת. ואני מתיזה קצת תרסיס שמן, ממש מעט, זה לא אמור להיות טיגון, זה אמור להיות צריבה. שקדים פרוסים, אני מערבבת את כל הירקות ואת הקינוע, את הכל אני מערבבת ביחד, זה השלב שכל המרכיבים הופכים להיות סלט שהוא קצת קשת בענן.
אני מוסיפה את הרוטב שמחבר את הכל ביחד. אומייגאד, זה יפה בטירוף. אני מוציאה את השקדים מהאש, תראו איזה יפה הם נצרבו, נהיה להם אפקט ממש של טיגון. אפשר להגיש את זה ככה, אני בחרתי הפעם לשדרג את זה עם בייבי מוצרלה, שהופכים את הסלט הזה לחגיגה באמת, באמת, באמת מרשימה, אז אני הולכת להביא את זה. אני מוסיפה את הבייבי מוצרלה, בעיקר כשאני מארחת רוח חלבי, ואני רוצה לשדרג את הסלט, וגם תראו איזה יפה זה יוצא, ממש כמו פנינים כאלה לבנות למעלה. זה משתלב מצוין עם הרוטב ועם כל המרכיבים. אני אפילו לא מערבבת, אני רוצה שיראו שהשקעתי עליהם ושמתי גבינה שווה. ועכשיו כל מה שנשאר זה להגיש את זה לשולחן ולקצור מלא מחמאות, וחוץ מזה, עכשיו גם לכם יהיה סלט רחלי.